הקרקס הדיגיטלי כוסחת. ברוכים הבאים לקרקס הדיגיטל לימודים. אני כן, וזה הבא, אתם תראו עכשיו את הקרקס הדיגיטל לימודים. אני ממשיך לשיר כמובן, ואני אשתדל לכם על המוח יום אחד. אבל קדימה, בואו נראה יותר שיר. אוקיי. היי, אני כן. אתה לא כן, אבל בואו נתחיל. לבני קקושן, אני אוהבת הרבה חברים. אני מת והם שרים יום אחר יום אחר יום אחר יום אחר יום. ויש לנו ירח ושמש, וזה הקרקס הדיגיטלי. מה אני עושה פה? אומייגאד, מה אני עושה פה? יש פה דלת ליציאה. לא, לאן היא נעלמה? אומייגאד, מה קורה פה? מה קורה פה? ג'קס, זה אחת החדשה או שזה סתם חדשה, אוקיי? אמרתי את אותו הדבר, פחות או יותר, כן. סתם ג'קס. בחיי, זה אחת החדשה. בוא נראה איך קוראים לה ומה היא עושה פה. אני שמתי משקפיים שחורים ועכשיו אני לא תנסי, מצליחה זה לא מצליח לאף אחד. אני לא מצליחה להוריד או שאתה אומר את זה כן. אני לא מצליחה להוריד אותם. מי אני? מה קורה פה? מה קורה פה? טוב, אני אצא מהמקום הזה, יש פה דלת יציאה, איך יוצאים מפה? תראה, אין דרך יציאה, אני מצטערת. מה? אין דרך יציאה? אי אפשר לקלל גם? אי אפשר לקלל פה. המילים האלה גסות מאוד. אבל אני, זאת בירה, זה יותר פגי, גם את. תשתי. נו, תשתה. אני לא רואה אותך שותה. תשתי. אוקיי, באמת, את תפסיקי לקלל. אני לא יכולה לקלל. זה לא אפשרי. אוקיי. טוב, סליחה שאני שואלת שוב, אבל איך אפשר לצאת מפה? אין דרך יציאה, אני מצטערת. כן, כולם ניסו. זה לא אפשרי. סתום זה. אבל זה נכון. אי אפשר לצאת מפה. זה בסדר. אוקיי. קינגר הוא הכי ותיק כאן. שלום. אני קינגר. הוא מחורפן פה רצח, הוא שיקור. אני מתחרפנת. זה סתם חלום, אני אשתף עם כולכם פה פעולה. זה מטומטם מאוד פומבי. זה לא אפשרי. אוקיי, כן, זה לא אפשרי. יש בך, אני לא צריכה. טוב, כן, אני הורס לקינגר לדמות החסרת תועלת הזאת את המצליחה. אוקיי, בוא נמשיך. שלום, אני הרי זה לך סיור. מה זה המקום הזה? זה הקרקס, זה הקרקס. ועכשיו אני עושה לך מאוד מאוד מעניין. וזה מאגר מהאינטרנט, אני לא מוצא פה כלום. כן, אני לא מוצא פה כלום. אז עכשיו, הנה הקרקס, והנה המקום הזה, הנה המקום הזה. זה מקום, אני לא מצליח לדבר היום. אבל זה מקום, זה הירח, זה השמש, והם מאוד חייכנים. אני לא מבינה. זה, אבוי, אין פה כלום. זה מקום שבו את עסיקי, לא יהיה אותו, איזה מפחיד זה, נכון? אני לא יודע מה יש פה. אפילו אני, ויש לי עיניים בכל מקום, מפחיד. ירח, מאוהב בי. כן, טוב, בוא נלך מפה לפני שהרומן הסודי שיש לי יתחיל. אומייגאד, את צריכה ניקיון במעבר א'. אוקיי, בסדר, זה בוחר. מה קרה לי? מה היה קרה לי? יש דלת. אוקיי, עכשיו זה... אוקיי, אין פה שום דלת יציאה, דרך אגב. כן, על מה את מדברת? אוקיי, צריך... אוקיי, יתנקה המחשב.
ועכשיו אני אתן לך דברים מאוד מעניינים. אני אפחיד אותך ויעשה לך... מה אתה מדבר? מה? מי שואל אתכם? אני רק רוצה... אוקיי, בסדר. אנחנו נצא פה, אבל לאחר את ההרפתקה. שומעת אותי? לאחר את אני לא ההרפתקה. רוצה! אני לא רוצה! מה קורה לי? כואב לי הראש, כואב לי היין, כואב לי כל הגוף. אני ארוג אותך, את כולם. כוסתחת. אוקיי, בסדר, אני אנסה למצוא פה דלת יציאה. זה לא אפשרי, אני לא אתן לך גם לצאת. בגלל שאני מטומטם, אני שיניים פה. אוקיי, את תהיי עם ראש קטן ואני עם ראש גדול. אוקיי, ועכשיו אני אתן לך מאגר מלא ומהם את תבחרי שם. שומעת אותי? אין לך שם בינתיים. אוקיי, אז... מה? אני לא זוכרת איך קוראים לי בכלל. אוקיי, אז הנה. אוקיי, מה את אומרת על קסדבדבדבדיה? אוקיי, בוא נבחר שם אחר. מה את אומרת על פומני? בסדר, אוקיי, אז פומני, נראה לי אהבתי. אוקיי, קדימה, כולנו יוצאים להרפתקה, נראה לי. או שפשוט לא בא לכם. אוקיי, את יוצאת חדשה, איתנו, להרפתקה חדשה, יוביו. רוצים גואה? יא חתיכת מטומטם! אוקיי, בוא נלך להרפתקה, אני אדבר עם הפה שלי, אוקיי? ועכשיו אתם תעשו את הגועל נפש שאתם עושים. לא אמרת שאי אפשר לקלל. אוקיי, קדימה, לא אכפת לי ממך. אוקיי, קדימה, בוא נעשה כאלה. אני מדבר באנגלית, אוקיי? עכשיו אתם הולכים להרפתקה לאסוף צורות שהן חתיכת מסריחות. אוקיי, קדימה, בואו נתחיל את ההרפתקה המטומטמת. אוקיי, פספסתי, לא. אוקיי, אתם צריכים לאסוף את כל היצורים המגעילים האלה, שאלוהים יודע איך הם נוצרו, אפילו אני לא יודע, למרות שמידלתי אותם. אוקיי, והמטרה שלכם זה פשוט להביס את כולם ולתפוס את כולם. אוקיי, בהצלחה לכם. מה קורה פה? מה אנחנו אמורים לעשות? למה היא התפרקה? למה היא התפרקה? אוקיי, הכל בסדר, זה קורה תמיד, כל יום. מה קרה? בסך הכל היא התפרקה. אוקיי, בסדר, אני כנראה אצבע שלישית. אלוהים, לא, קדימה, תצילו אותי. מטומטמים, למה אתם מחכים? אוקיי, זה קורה כל הזמן, אני אלך לנוח או משהו כזה. אז כן, טכנית אנחנו לא צריכים לישון. כן, נכון. אוי, מה קורה? כואב לי הגב. תעזרו לי, אתה צריך להגיד שלום לחדשה. מה זה? יש פה חדשה? אני מאוהב. תגידי, לפני אחר צהריים? לא, אני לא אוכלת ארוחת צהריים. כן, אני פשוט לא אוהבת. אני מרגישה בחילה, אני לא יודעת. אוקיי, קדימה, הוא מתחרפן. אוקיי, אז מה? אוקיי, אבל מה אנחנו אמורים לעשות? כן, אני פשוט לא מבינה. כן, אוקיי, מה שתגידי. אני לא יודעת מה היא אומרת, אבל אני אומרת שבוא באמת, אוקיי, בסדר. יאללה, בוא נצא להרפתקה. איזה מעצבן זה, כוס. אוקיי, ואת הולכת איתי, לתפוס אותם, שומעים אותי, או שאני אהיה מחבל, שומעים אותי, ואתה תבכה, תמשיך לבכות, או שאני אעשה לך משהו נורא, תבכה. אוקיי, אתם מוזרים, כן, אבל בסדר. אוקיי. אתם מתחרפנים, סבבה, ואני אלך לעשות חיים. אוקיי, סבבה, בוא נלך. שבו לי את המסכה. אוי, טוב. אני סטרום. הכל, תראי, זה החדרים שלנו. בוא נבדוק אם יש לך גם חדר פה. הנה, יש לך חדר כבר משלך. אני לא מבינה על מה את מדברת. אני פשוט לא מבינה. אני לא מבינה על מה את מדברת. אני פשוט לא מבינה על מה את מדברת.
שניצל וקיגל היו בסדר, כי שמעת את הדיבוב המצחיק, נכון? היה כיף, כן, אבל חבל, השירים האלה כבר הורסים ויוצאים לנו משליטה, וכל פעם שזה יוצא משליטה אנחנו כזה... כן, כל מי שזה יוצא משליטה. בוא נלך לבדוק מה עם קוסמו, איך שלא קוראים לו, שכחתי את השם שלו. מטומטם הוא, כן, בוא נלך לבדוק. כן, בוא נלך, אבל... אוקיי, כן, כנראה אוקיי, היא לא מתחרפנת יותר. מה קורה פה? מי זה? הוא חבר שלנו, אנחנו נתנו לבדוק מה איתו. מה קרה פה? למה הוא לא עונה? תגיד, תרגעו, יש לי מפתח לחדר הזה. בכלל הוא אמור לך להיות מפתחות לחדרים שלנו. סתמי את הפה, יש לי מפתחות לכל החדרים בעולם, לא כולל החדר של קייל. ואם את מפחדת מדבר שנקרא חגבים, אז הכל טוב. מה אתה עושה? לא אמור להיות לך. אוקיי, בסדר. אבל אני החבאתי לך חגבים, אם את לא מפחדת זה בעיה שלך, ואם את כן. מה קורה פה? לא, קוסמו! לקחתי את הכדור הזה, שכחתי פה. ביי! מה? קוסמו, לא! קוסמו, אתה חבר שלי! מה זה? זה מה שדיברתי איתך עליו קודם, ששומעים את השיר מישל קיגל, שניצל קיגל, הופכים להיות מפלצת כזאת. את מבינה?